שלום לכולם. הפעם אני רוצה לדבר על נושא של חוויית האחדות. מה זאת אומרת חוויית האחדות? כפי שכולם יודעים, או חלקם יודעים, אנשים בסופו של דבר מפנטזים להגיע לתחושת אחדות. מה זאת אומרת תחושת אחדות? תחושה של הרמוניה, תחושה של הכל אחד, תחושה של הכל טוב, תחושה של הכל רע, זה לא משנה, עיקר שיהיה תחושה של הכל אחד. ויש הרבה אנשים בעולם שטוענים שהם הגיעו לתחושת אחדות. והמטרה פה, מה שבעצם ננסה להסביר, זה כיצד יכול האדם לדעת האם הוא הגיע לתחושת האחדות כן או לא. כי לפעמים בן אדם מול עצמו, נגיד לדוגמה, אפילו נגיד אנשים שלוקחים סמים, והוא אומר, כאשר לקחתי סמים, אז הבנתי מה זה אחדות. אני הרגשתי שאני אחד עם הכל. לא ידעתי להבדיל בין שום דבר לשום דבר. כל מיני דברים כאלה ואחרים. ובעצם, כמו תמיד אני אגיד, שאם יש לך ספק אם הגעת לתחושת האחדות כן או לא, אז לא הגעת אליה. כי כשתגיע אליה, לא יהיה אצלך את הנפרדות של אולי הגעתי, אולי לא הגעתי. כי כשתגיע, תדע שהגעת. אבל בכל מקרה, כרגע אני רוצה לתת היבט נוסף, והוא שכאשר, קצת כדי להסביר מה זה נקרא אחדות אמיתית, כאשר האדם חווה אחדות אמיתית, אם הוא יודע, אם תוך כדי שהוא חווה את האחדות, הוא יודע שהוא חווה את האחדות, זה אומר שהוא לא חווה אחדות. זאת אומרת, אם האדם אומר, חוויתי אחדות, חוויתי אחדות, מה שצריך לעשות זה לשאול אותו, האם תוך כדי שחווית אחדות, ידעת שאתה חווה אחדות? הוא אומר, כן, מה זאת אומרת? אני הרגשתי שהכל אחד, הרגשתי שהכל טוב. זה אומר שלא חווית אחדות. כי אחדות פירושו שאפילו לא תדע, אפילו אתה עצמך, לא תדע שאתה קיים. כי אם בן אדם אומר, אני חוויתי אחדות, פירושו שזה לא אחדות. כי אם יש אני, אז זה לא אחדות. אם יש אני ולא אני, זה לא אחדות. אם יש אני, אם האני שונה מהחוויה, אם יש גם אני וגם תחושת אחדות, אם יש במציאות, שבן אדם אומר, אני חוויתי אחדות. מה הוא בעצם אומר? הוא אומר שיש מציאות שיש בתוכה אני שחווה אחדות, דהיינו שניים. וכאשר האדם חווה אחדות באמת, הוא לא יודע שהוא חווה את האחדות. אחר כך שהוא חוזר לעצמו, יש לו את הרושם, את הזיכרון מתחושת האחדות, ואז הוא חי על הזיכרון של תחושת האחדות. זה כמו בן אדם, נגיד, שהוא ער, והוא מבין איזה משהו, ואז הוא חולם חלום, ונשאר בו רק הרושם, הוא חולם את החלום לפי מה שהוא ידע כשהוא ער. אבל כאשר הוא חולם, הוא לא יודע שהוא, הוא לא זוכר את מה שקרה כשהוא ער. נשאר בו רק רושם של מה שהיה כאשר הוא היה ער. והדגש פה הוא לא על מה זה תחושת אחדות, הדגש פה הוא על מה זה לא תחושת אחדות. ואני אחדד יותר מזה. כאשר בן אדם חווה תחושת אחדות באמת, הוא לא אמור להבדיל בין ימין לשמאל. זאת אומרת, אם כאשר האדם מסתכל ימינה ומסתכל שמאלה, הוא רואה שהכל אחד, זה אומר שהוא לא חווה אחדות. כי אם אתה מסוגל להבדיל בין ימין לשמאל, זה אומר שאתה לא חווה אחדות. אם אתה מסוגל להבדיל בין אני ללא אני, אם אתה מסוגל יותר מזה, אם אתה מסוגל להבדיל בין אחדות ללא אחדות, גם אז אתה לא חווה אחדות. זאת אומרת, אם תוך כדי חוויית האחדות אמרת, עכשיו אני חווה אחדות, זאת אומרת שתוך כדי חוויית האחדות, אתה בעצם ידעת להבדיל בין מה זה אחדות למה זה לא אחדות. זאת אומרת שאתה עדיין היית בנפרדות, אתה עדיין חווית אחדות, ונפרדות כשתי ישויות נפרדות. זאת אומרת, עדיין לא חווית אחדות אמיתית. והנושא הוא פשוט, חוויית אחדות, ואני גם מסביר את המהות של העניין, האחדות האמיתית היא המקום שהיה לפני כל מה שהיה. זאת אומרת, יש ישות אחת שהיא ישות אחת שהיא קיימת והיא פרספקטיבה והיא המציאות שנמצאת לפני כל מה שנמצא, לפני כל הנפרדות. זאת אומרת, לדוגמה, במציאות שלנו יש, בן אדם אומר, אני ולא אני. טוב ורע. ימין ושמאל. פה ושם. לפני ואחרי. אחדות ונפרדות. וכו' וכו'. כל הדברים האלה, במהותם, מאוחדים כישות אחת. אבל בישות האחת שבה מאוחד הכל, שם אין הבדל בין מקומות שונים. שם לא שייך להגיד שני הדברים האלה אחד, כי אם אתה אומר ששניהם אחד, זה בעצם אתה אומר שיש עדיין שניים. כי אם אתה מסוגל להגיד שזה וזה זה אותו דבר, זה בעצם אומר שאתה עדיין לא באחדות המלאה, כי באחדות המלאה אתה אפילו לא מסוגל להגיד שזה וזה אותו דבר. כי אם זה אחד, אז למה אתה אומר שזה וזה? איך בכלל נכנס לך המחשבה לדוגמה? אתה לא יכול להגיד היד הזאת היא אחת עם היד הזאת. מה זאת אומרת? ברור. זה כמו שמישהו יגיד, יש פה שלוש ידיים, אבל עם ישות אחת.
זה חסר כל משמעות. מה זאת אומרת? ברור שהם ישות אחת, וכי ראית פה שתיים? אבל אם אתה אומר שתי הידיים האלה הם ישות אחת, זה בעצם אומר שהם לא ישות אחת ממש, כי הם היו ישות אחת ממש. זאת אומרת, בוא נשאל שאלה, מה יותר אחד? האם היד הזאת והיד הזאת הם ישות אחת? ונגיד שני דברים, נגיד שהיד הזאת והיד הזאת הם ישות אחת, ונגיד שהיד הזאת והיד הזאת הם ישות אחת. מה יותר אחד? זה יותר אחד. זאת אומרת, להגיד שזה ועצמו, להגיד שאני ועצמי זה ישות אחת, זה דבר הרבה יותר גדול מאשר להגיד אני ולא אני זה ישות אחת. מה שאני בעצם בא להגיד שבאחדות האמיתית, אין בכלל אפשרות להבדיל בין אני ללא אני. ולכן, כאשר האדם חווה חוויה של אחדות, הוא צריך לדעת שאם הוא חווה את החוויה הזאת, זה אומר שהוא עדיין לא באחדות. זאת אומרת, אם אתה תוך כדי חוויית האחדות יודע שאתה קיים, זה אומר שאתה עדיין לא אחד עם הכל, כי אחד עם הכל פירושו שאתה אפילו לא יודע שאתה לא באופן חיצוני מסתכל על הדבר. אני אתן דוגמה, נגיד שבן אדם ידמיין שהוא ציפור, ונגיד שהוא ממש ידמיין שהוא ציפור, והוא ירגיש מה שהציפור מרגישה. אבל האם הציפור מרגישה מה זה להיות ציפור כמו שהאדם שמדמיין שהוא ציפור מרגיש מה זה להיות ציפור? התשובה היא לא, כי האדם רק מדמיין שהוא ציפור, הוא לא ציפור, הוא מבחוץ. מה שנקרא, יש מושג, יש ביטוי שנקרא אילו ידעתי ואיתי. זאת אומרת, אתה צריך לדעת את הדבר כאילו אתה הוא עצמו. זאת אומרת, אם אתה יודע את הדבר מבחוץ, אם אתה אומר אני יודע איך ציפור מרגישה כי אני מדמיין שאני ציפור, אז אתה עדיין לא יודע מה ציפור מרגישה. רק אם אתה עצמך ציפור, רק אז אתה יכול לדעת מה הציפור מרגישה. זאת אומרת, אם יש אני ויש אחדות, דיינו אני חווה את האחדות, אז אתה עדיין לא נמצא באחדות. להיות באחדות פירושו שהאדם לא קיים בכלל. זאת אומרת שהוא לא יודע אפילו שהוא עצמו קיים. איך עושים את זה? זו שאלה אחרת. הדבר הזה לצורך העניין גם כן אי אפשר לעשות אותו. מה זאת אומרת אי אפשר לעשות אותו? כי אם אתה קיים תוך כדי, מה זה לעשות אותו? פירושו אני אהיה באחדות. אבל כשאתה אומר אני, זה עצמו כבר נפרדות. אז מה שייך להגיד אני אהיה באחדות? עכשיו אני אגיד שהכל אחד. אבל אם זה אני, אז זה כבר לא הכל אחד. והאחדות היא דבר שהוא קורה מעצמו. מה זאת אומרת קורה מעצמו? על ידי לדוגמה שאדם שואל את עצמו מספיק שאלות, או מספיק מתבונן לעומק, או מספיק מתבונן לשורש, מה שבעצם קורה שהאחדות באה מעצמה לאדם, והיא כביכול מעלימה את התודעה העצמית של האדם. זאת אומרת שאדם חווה מצב שבו הוא קיים בלי לדעת בכלל שהוא קיים, בלי לדעת שהוא עצמו קיים. לא רק שהוא לא יודע שהוא, הוא לא יודע שהוא באחדות, הוא לא יודע שיש מקום, הוא לא יודע שיש זמן, הוא נמצא בפרספקטיבה שלפני הזמן והמקום, שלפני הנפרדות שיש בין הנפרדות לבין האחדות. ואחר כך, אחרי שאדם נמצא במצב הזה, אחר כך, מתוך האחדות, נוצרת הנפרדות. למה היא נוצרת? זו שאלה אחרת. אבל בעיקרון, מתוך האחדות באה הנפרדות. זאת אומרת, האדם, אחרי שהוא מגיע למצב של האחדות, אז הוא חוזר מעצמו לתוך המצב של הנפרדות, ואז נשאר בו הרושם של האחדות. ואז הוא חי חיים טובים באמת על סמך הרושם שנשאר בו מהאחדות. הוא יודע במרכאות מה זה האחדות, אבל רק על סמך הרושם, כי כאשר אתה בתוך האחדות עצמה, אתה אפילו לא יודע שאתה באחדות. ונסכם את העניין. אם יש לבן אדם התלבטות, קודם כל כעיקרון, אם יש לך התלבטות במשהו, תדע לך שזה לא אמיתי מוחלט. כי אם זה אמיתי מוחלט, לא היה לך התלבטות. לכן, אם הגעת למשהו ואתה לא יודע אם זה השלמות, תדע לך שזה לא השלמות. זה א'. ב', מה שחידדנו, זה שאם אתה יודע שאתה באחדות, אם אתה, זאת אומרת, חווית משהו, ואת אומרת, אני חוויתי את האחדות, ותוך כדי שחווית את זה, ידעת שאתה באחדות, וידעת להבדיל בין ימין לשמאל, וידעת לומר, אני חווה את האחדות, זה אומר שעדיין לא היית באחדות. יותר מזה, אם ידעת להגיד שהכל אחד, זה אומר שלא חווית שהכל אחד. כי אם חווית את הכל, אז חווית גם, כאילו חווית גם הכל וגם אחד. אבל אם זה היה רק אחד, אז לא היית חווה את הכל. ואם הסתכלת על הצדדים, אמרת הכל אחד, זה אומר שעדיין לא הגעת לחוויה הפנימית האמיתית של האחדות, כי עדיין יכולת להסתכל על הצדדים. ושיהיה לכולם, ובכל מקרה, על ידי שאדם חוקר וחוקר וחוקר, בסוף האחדות מחפש את האמת ומתבונן ומזכך את עצמו, את השכל שלו, בסופו של דבר האחדות באה אליו מעצמה, ואז זה כבר סיפור אחר לגמרי. ושיהיה לכולם יום של אחדות פנימית אמיתית.